מה זה אמא די? זה די אמא. די אמא. די אמא. די אמא. זה יצא. זה? אמביו. זה אמביו לגדולים. איזה יופי. יפה, ביז'ון. מושי, חכי! ויש צלצול אחד. שזה... יפה! וואי, חביבי! כל הכבוד. ויש גם אמביו הפוך. שזה זה. וואו, חיפתי על הראש שלך. ואתה שם את שני הרגליים פה, שם את אחת פה, את השנייה פה, ואז יפה מאוד. יופי, נינג'ה שלי. אני הכי אוהב את השלשול. יוראי ג'וק, יאללה, ביז'ו. אני הולכת להחזיק רגע. יופי מותק, יופי. יופי. זה אמביו. זה אמביו. איזה יופי. זה שלשול. וואו. איזה יופי. איזה יופי, איזה יופי, איזה אקרובטים, איזה נכדים אקרובטים יש לי. הם למעלה, הם למעלה. הם היו למטה. לא, זה פשוט את היית הפוכה. והנה טוטי. היי, אני רואה את האוטו של הסבתא. יפה. טוב, בואו מתוקים. זה נראה שהגדר מעופף. טוטי. כן, מתוקה. טוב, בואו אקרובטים שלי, יפה. יפה מאוד. מעולה. יפה. מעולה. מה שאני הכי אוהב זה השלשול הזה. מצוין. יפה מאוד. יאללה, יוראי צ'וק! בוא חמוד. יפה מאוד.